איזה חבורה, אחי. איזה חבורה, אחי.
אין לצלם, עד שהגענו לאיזה משהו מעניין. חזק אתה, חזק! לא, לא, ככה אליי, זהו. רגע, אל תסתרגע. רגע אליי, ימינה, תסתכל עליי. זהו, זהו. לאט לאט, לאט לאט לאט, תן לו לך. עבד. לאט. But excuse me. וואו. זה החילוך לא הוא גם כן, ואז הוא עוצר את עצמו. לאט, טוב אתה. אני מצלם אותך. רגע, אושרי, לאט לאט. בוא נראה את הפדיחה. וואלה, גיבור ישראל אתה. אני לא מרגיש. הילוך לא, ובזה זה נגמר.